שלום וברוכים הבאים לשקוף שזה אמיץ. הפודקאסט שמדבר על אנשים שהחליטו להפסיק להיות שקופים, לעזור אומץ ולצאת עם האמת ועם הסיפור שלהם לאור. אני שני שרמן עטיאס, גננת, יוצרת תוכן ומחברת הספר סדקים של אור. אני ממש מתרגשת לארח היום את אסתר שחר. אסתר היא זמרת, מרצה, אימא לשתי בנות, ולקחה את הטרגדיה הכי גדולה שלה והפכה אותה למקור צמיחה ושליחות. אסתר, איזה כיף שהגעת אלינו. איזה כיף שהזמנת. אז מאיפה את מגיעה אלינו? איך התחלת ככה את הבוקר שלך? האמת שהתחלתי את הבוקר בכושר. אני מאוד אוהבת להתחיל את הבוקר בים. מאוד אוהבת, אבל עכשיו נורא חם. זאת אומרת, אם אני כבר הולכת ב8 בבוקר, אז כבר רותח. אז החלפתי את זה בספינינג לבוקר. הייתה לי מסיבה. אני באנרגיות מעולות. ומפה היום רק צומח. איזה יופי. אז למה באמת התחלת לפתוח את הבוקר כל יום בים? למה? אני לא שואלת למה, אני פשוט עושה. אני פשוט רואה שזה עושה לי טוב. זה פשוט עושה לי טוב, ואני מרגישה שאם אני לא פותחת את הבוקר בהתחלה שהיא טובה לי, אז מדגדג לי כל היום להשלים את זה. אני חייבת. יש משהו בבוקר שהוא, קודם כל אני אוהבת את השעות של הבוקר. אני מאוד אוהבת אותם. ויש משהו באיך שאתה מתחיל, לאיך שאתה ממשיך את היום. אז או שאני חייבת ללכת לים ולדרוך על החום. נכון, אני כל פעם נופלת לגלילה הזאת, זה פשוט נוראי. פשוט יודעת להתפלל, לשתות קפה, הכל תלוי גם מתי הבת שלי קמה. להתפלל זה לגמרי רוחני על הבוקר. אני גם מתחילה את הבוקר במדיטציה, אגב. שמה שעון ל5:30, 6. בשקט שלי עושה את מה שאני צריכה, מתארגנת מהר. עכשיו אני קמה מוקדם כי זה קיץ, ואני לא רוצה שהשמש קשה לי. כן, חם. אבל אני משקיעה בעצמי. זה כל כך חשוב, באמת, איך שאתה מתחיל את היום, זה ממש, זה משנה לך באמת את כל האנרגיה של היום. לפני שנצלול לסיפור, מה ככה חשוב שידעו עלייך? וואו. מה חשוב שידעו עליי? או מה היית רוצה שידעו עלייך? מה הייתי רוצה שידעו עליי? שאלה טובה. שכיף איתי. שבורחתי בהמון מתנות. המון מתנות. לצד המון חושך. בורחתי בהמון מתנות. ואני לא מאמינה במתנות חינם בחיים האלה. ואני מאמינה שאם קיבלתי מתנה, אני גם צריכה לתת אותה. היא נשארת אצלי. אבל אני מחלקת ממנה. זה מסוג המתנות האלה, זה לא שאני נגיד אתן לך את הטבעת שלי, זה לא חומר. זה מתנה מהסוג שכשאני נותנת לך, אני מקבלת ערך עצמי, ואת מקבלת ממני מתנה. אלוהים נתן לי המון מתנות. איזה מדהים שאת יכולה לראות את זה, כי באמת אני מרגישה הרבה פעמים גם שקיבלתי מתנות, ואז כשאתה יוצא איתם לעולם, אז אתה פוגש גם... וזה סיפור שאני כל הזמן מנסה להפסיק לספר לעצמי, כאילו, את יודעת שהמתנה הזאת שאתה יוצא איתה לעולם, אז לא כולם יקבלו אותה. גם לא כולם צריכים אותה. וגם לא, בדיוק, זאת הנקודה. אבל זה בסדר, העולם, קודם כל העולם מלא באנשים. העולם מלא באנשים שלא צריכים את המתנה שלך, אבל גם העולם מלא במלא אנשים שחייבים את המתנה שלך. אז תלכי עם אלה שחייבים את המתנה שלך, שהאור שלך, הנה עכשיו... לנתב את האנרגיה לשם. הנה, נגיד, הגעתי לפה, הייתי בדרך, ועצר אותי איזה מישהו, אמר לי, תקשיב, יש לך מלא אור. הסתכלתי, איך הוא רואה אותי? כאילו, כנראה שזה משהו ואולי הוא רואה את האור... ומישהו אחר לא היה מבחין בזה בכלל. בכלל, ואולי גם רואה את האור שבאתי מהכושר, של איך שהתחלנו את הבוקר. אז את האנרגיה, יש לך אנרגיה. את מבינה? זה משהו שיוצא החוצה, הוא מקרין. ומישהו אחר בכלל לא יסתכל. אבל החיוך שלי עשה לו טוב, והוא המשיך את היום עם כיף, אז למה... נגיד אני זמרת, יש אנשים שירטטו כשהם שומעים אותי, ויש אנשים שזה לא ידבר עליהם. ואני יכולה להגיד לך על הרבה זמרים אחרים שאני מאוד מתרגשת מהם, ויש כאלה שאני ממש לא מתרגשת מהם, אז מה, אז הם הפסיקו לתת מהאור שלהם? זה שזה לא עובד עליי, מה זה אומר? האם זה שזה לא עובד עליי, זה אומר משהו עליהם? האם זה שאני לא עובדת על מישהו, זה אומר משהו עליי? זה אומר שפשוט אין את החיבור הזה בדבר הזה, זה הכל. נכון, כן, אני גם ככה, כשהתחלתי לכתוב ולפרסם דברים, אז באמת יש אנשים שאמרו, וואי, תקשיבי, את ממש שינית לי איזה נקודת מחשבה, ועשיתי משהו בזכותך, ויש אנשים שאמרו לי, וואי, זה חופרת, כמה מגילת. בסדר. כמה את כותבת, כאילו. אבל את לא אמורה להתאים לכולם. נכון.
כמו שבזוגיות. נכון. את לא אמורה, יש כאלה שיתאימו לך ויש כאלה שלא יתאימו לך. ואת להם, וזה בסדר. זאת אומרת, וברגע שאת לא מסתכלת על העולם כתחייה, אלא כהתאמה בחיבורים ובתדרים ובנשמות ובאנרגיות, אז גם לך קל יותר, כי גם את לא רוצה כל אחד. אז למה זה שאת לא רוצה כל אחד זה בסדר, וכשלא רוצים אותך אז אוי, אותו דבר. ולגבי הכתיבה שלך, יש משהו באומנות שלנו שאנחנו צריכים את המחיאות כפיים, ואת האישור מבחוץ. קצת מרים לנו לאגו אולי. או נותן לנו איזשהו אישור שכאילו מה שאני עושה זה טוב. אבל למה אנחנו צריכים את האישור הזה בכלל? קודם כל אנחנו חיה חברתית. אז אנחנו בנויים על האישורים האלה. גם תינוק, הוא יודעת, שהוא יוצא לעולם והוא מתחיל לחייך 8 שבועות וכולם, את יודעת, אז הוא ממשיך. יש משהו באישור שגורם לך להמשיך. נכון. אבל זה אף אחד, את יודעת, אתה לא צריך להרגיש רע שאתה רוצה אישור. כן. מצד שני, אולי לפעמים אתה מנסה כל הזמן להתאים את עצמך לקהל, ואז אתה גם לא אותנטי. אז זה צריך להיות, אבל צריך לבדוק מה הגבול של הביטול העצמי, ומה הגבול של איפה עובר הגבול של ביטול עצמי. אם את מרגישה שזה לא את, אז את לא עושה. נכון, זה לא שווה את זה, זה גם לא אמיתי, כי אז המחיאות כפיים הם לא יהיו בשביל משהו שהוא באמת שלי, אלא רצון לייצר איזושהי דמות מסוימת. נכון, נכון. וגם את יודעת, יש את המשפט הזה שהוא כאילו, הוא כזאת קלישאה, את יודעת, בעניין של תהיה עצמך כל היתר דפוסים. זה משפט. זה כאילו כמו מלא סלוגנים. מה הוא אומר, אבל... אבל זה באמת נכון. כן. אין כמוני עוד אחת. גם אין כמוך עוד אחת. ואין כמו הילדה שלך, ואין כמו הילדה שלי עוד אחת. אין. כמו שאתמול הלכתי עם הבת שלי במשרד הפנים, והיינו צריכים לעשות דרכון, ואני תעודת זהות, ואז שמתי את היד על האצבע, היא ביקשה. היא שאלה אותי, מה זה? אז אמרתי, טביעת אצבע. אמרתי, את יודעת שלכל אחד מאיתנו יש את הטביעת אצבע שהיא רק שלו? מבינה, זה אותו דבר. זאת אומרת, מי שאני מדהימה ומיוחדת בפני עצמי, ומי שאת מדהימה ומיוחדת בפני עצמה, וזה מה שנקרא one limited edition, כאילו... נכון, בגלל זה אנחנו חייבים באמת להיות אנחנו, כאילו, להבין מה זה אומר, כן. ולא להתחבא מאחורי מסכות וסיסמאות, בסדר, אבל זה למידה. זה למידה, זה להתחבר לעצמך, זה... נראה לי שזה גם הבקשה של הדור שלנו. כי אני לא חושבת שההורים שלנו דיברו על להיות עצמך. נכון, הם עסוקים בלשרוד, הם עסוקים להתמודד עם החיים. למרות שגם אנחנו עסוקים בלשרוד, במלחמות וקורונה ומלא דברים שהם אפילו יותר קשים מההישרדות שלהם, אבל משהו התפתח בתודעה שמבקש מאנשים, תהיו אתם, תהיו במקום שטוב לכם, תהיו בהגשמה, תפיצו את האור שלכם. אתה גם שם לב שבן אדם הוא לא אתה מרגיש את זה. כן. שבן אדם הוא לא עצמו, אז... לא תמיד, לוקח זמן. לא תמיד, נכון. כן. זה לוקח זמן, במיוחד בעידן הזה שהרשתות החברתיות. לגמרי. אתה רואה כל מיני דברים שאנשים מחליטים להראות לנו, וזה לא בהכרח המציאות. לא, אבל את יודעת מה? אני יכולה להגיד לך שאני בוחרת מה אני מראה. וזה בסדר גם, את שאומרת על עצמך, את לא יכולה לשתף הכל. אני גם לא רוצה. מצד שני, אבל כן יש לי דמות שאני רוצה לבנות. זאת אומרת, אני כן עסוקה שהמופע שלי, תכף נספר עליו, אבל שהוא יפרוץ. ואני כן יודעת מה אני רוצה לשדר, ואני דואגת שהסטוריס שלי יהיו בהתאם למה שאני רוצה לשדר לעולם. כן, ברור. ויש רגעים שזה, את יודעת, אני צועקת על הבת שלי, או עצלנית, או לא יודעת מה, אני לא משתפת את זה, כי זה גם לא תורם לאף אחד כלום. כן, אז זהו, אז צריך לדעת איך לעשות את המשחק הזה. כן. בין מה שאתה מראה לבין... אבל רב הנסתר על הגלוי אצל כולם. זה ברור. כולם מראים את הצד שנעים להם להראות, וזה בסדר. כן. אז תספרי באמת קצת על המופע שלך, מתוך מה הוא בעצם נולד. לפני 2.5 הבת שלי יוצאת לטיול שנתי. מאוד מרוגשת, יוצאת עם תיק. זה היה הכי שמח בשנה, את קונה את כל הממתקים של הסופר וזה. והכיתה, הנהג עושה תאונה. אף אחד לא נפצע, רק מעיין שלי נפצעת. מעיין נפצעת אנושות, היא 3 שבועות בסכנת חיים, זאת אומרת, היא 3 ימים בסכנת חיים ממשית, היא עוברת את הממשית, והיא נכנסת לעוד 3 שבועות, שגם לא בטוח שתשרוד בהם. ברוך השם היא בחיים, אבל היא סיעודית לגמרי.
כשאני אומרת סיעודית, זה אומר שהיא לא מדברת ולא אוכלת ולא הולכת ולא. אבל היא אור גדול אגב, ענק. וכשזה קורה, אני כל הזמן כותבת יומן בפייסבוק, ואני כבר באיזשהו שלב מתחילה לצחוק על עצמי, אז אני קוראת לו יומני היקר. ואנשים מחכים ליומני היקר. ממש. כאילו מהרגע שזה קרה, התחלת לפרסם דברים? כן, כן. וזה בעצם היה איזשהו כלי להתמודד עם כל כלי מטורף. היה לי יותר נוח לפרסם דברים מלדבר עם חברים. וואו, אני כל כך מכירה את זה, כן. היה לי הרבה, הבמה הזאת הייתה לי מאוד נוחה. קיבלתי המון, אפרופו אישורים, קיבלתי המון חיבוקים. המון אהבה, המון עזרה, המון תמיכה, המון הכרה, ונתנו לי כוח, ונתתי להם מעיין כוח. ואנשים היו ממש מכורים ליומן הזה. זאת אומרת, אנשים היו פותחים פייסבוק בשביל לקרוא את יומני היקר. וואו. וימים שלא הייתי מפרסמת יומני היקר, אז היו כותבים לי, הכל בסדר? מעיין בסדר? ואנשים יודעים שאני זמרת. ובעבר חליתי בסרטן, ואחרי שהחלמתי יצא מופע. עכשיו לגמרי הגזמתי. חייב לצאת מופע. אחרי שהחלמת, יצא מופע כן, שקשור מזמן, לזה. כן. עוד אז התביישתי לדבר על זה, כי עוד גם הייתי רווקה, לא משנה, לא רלוונטי. ועכשיו אחרי התאונה, ב-24 ליוני פרסמתי פוסט שאני מחפשת במאי לכל מה שכתבתי, ובאמצע ספטמבר כבר עמד מופע. שזה מופע. זאת אומרת, זה כמו לכתוב ספר. תחשבי על כל התהליך של ספר, הגהה, זה, כבר עמד מופע. בימה את המופע דניאלה מיכאלי, שהיא בימאית גדולה בהבימה, ועם קטעי וידאו ועם פסנתרן, ומופע שהוא נועד לריפוי שלי. לספר את הסיפור, כמו שאף אחד לא שמע אותו אף פעם. אפילו שהכל היה בפייסבוק, אף אחד לא שמע המון דברים שם. ורואים אותי עומדת, עם הסיפור הכי קשה, עם הפחד הכי גדול שיכול לקרות להורה. אין דבר יותר מפחיד ממה שאני עברתי. ועדיין לראות אותי עומדת ומחייכת ושוחקת ושרה ובוחרת בחיים. ואנשים יצאו מהמופע הזה, עוד זה הלך אותם כל כך הרבה זמן, והרגשתי שאני חייבת לעשות את זה. ניתנה לי הזכות להשפיע בעולם הזה בעל כורחי. וואו, כן. זה מטורף, כאילו... כן. איך היה לך את הכוחות באמת לעשות את זה? תשמעי, בזמן של הישרדות, כמו שאמרת להורים שלנו, שהם היו עסוקים בלעבוד, אז אצלי הישרדות, כדי שאני אשרוד, אני צריכה לעשות דברים, אני צריכה להרגיש משמעותית. האדם מחפש משמעות, זה ספר שאם לא הייתי יודעת על קיומו לפני מה שקרה, הייתי חושבת שהוא נכתב עליי. והדרך היחידה שלי לשרוד את הדבר הזה, זה הייתה בלחפש משמעות וערך, כי אחרת הייתי קורסת לתוך עצמי. ויש לי לדאוג לשתי בנות, יש לי את עצמי, זאת אומרת, משהו כנראה מאוד בריא בי שחיפש משמעות, עשייה, תוכן. רצית גם לתת כוח לאנשים אחרים, אולי זה לא בא משם. לא? זה לא היה המניע הראשון. עכשיו כן, אבל זה בא קודם כל ממניע לתת לעצמי כוח. ואז אני רואה מה אני עושה לאחרים, אז זה מחזק אותי עוד יותר, אבל זה לא מה שהניע אותי בהתחלה. לא, הריפוי שלי... טוב, האמת שגם כשזה כל כך טרי, אתה לא יכול בכלל לחשוב על אחר, אתה עסוק ברגע להבין מה קורה פה אתה חושב על האחר הרבה, תתפלאי. המון. גם, את יודעת, הסיפור קשה. אני גם חושבת כמה מינונים, מה אני מספרת, מה אני לא מספרת, כמה אנשים יכולים להכיל, כמה אנשים לא יכולים להכיל. כן. חושבת, את רוצה או לא רוצה, את חושבת על האחר. גם ברגע שבאמת כאילו, השתנו לך החיים, מה חשבת באותם רגעים? קודם כל, יש לי עוד בת. באותו רגע שזה קרה. באותו רגע שזה קרה, שאני הלכת מפה. שאם היא לא נשארת, אני גם לא נשארת. וואו. שהחיים לא שווים בלעדיה. לגמרי. אני גם זוכרת את התמונה. כי החיים באמת לא היו שווים בלעדיה. למזלי, נשארה בחיים. בדיוק היום במקלחת חשבתי, אתמול היה לי ככה שיחה עם חבר, ואמרתי לו, בדרך כלל אני צמה בתשעה באב. אמרתי, השנה אני לא רוצה לצום. אני לא מרגישה שאני רוצה לצום. את כועסת קצת על אלוהים אולי? אני לא כועסת, כבר אין לי כעס, אבל כאילו, למה עשית את זה? למה? נתת לי מתנה, למה לקחת לי אותה? כאילו, עד שכבר קיבלתי אותה.
ואז חשבתי היום בבוקר עם עצמי שאמרתי שהוא השאיר לי אותה בחיים. ושעדיף לי אותה בחיים מאשר האופציה האחרת. גם אם החיים הם כאלה. זה דרך מטורפת להסתכל על זה, כי... כן. עם כל ההתמודדות אני לא מעדיפה כאן. את זה, אני מעדיפה אותה לידי, אני מעדיפה את העשייה שלי בשבילה, לחיים המטורפות האלה שאני מקפצ'צ'ת לה אותם, וכשהיא צוחקת, והדאגה בשבילה, וכשהיא שומעת מוזיקה והיא שמחה, שווה לי הכל. ומה ככה באמת, מלבד הכתיבה והכל, מה עזר לך באמת להתמודד בתקופה הזאת? העזרה של האנשים. ממש, הייתה התגייסות מטורפת. אם זה קמפיין לגיוס המונים שעשו בשבילי, זה בכלל לא הכסף כמו החום. הרגשה שחושבים עליך. המתנות הקטנות שאנשים הביאו, הדאגה, אפילו מישהי לא הייתה יודעת מה להגיד, הייתה שולחת out of nowhere לב באמצע היום. חשבה עליי. לא היה לה מה להגיד, שלחה לי לב, שלחה לי חיבוק. אני שם, תדעי שאני שם. אין לה מה לעזור לי באמת, אבל החיבוק שלה היה הרבה. אני זוכרת אפילו מישהי שהיא לא מהמעגל, היא מהמעגל השישי-שביעי. אני רואה אותה תמיד, שמחה לראות אותה, מדברות כמה מילים, שם נגמר הקשר בינינו. והיכולת שלי לבקש עזרה, ויצרתי סביבי קהילה. זאת אומרת, יום אחד אני לבד, זאת אומרת, אני גרושה, ויש אבא בתמונה, אבל כל אחד בנפרד. ובלוינשטיין אי אפשר לעזוב ילד ללא השגחה, אם את רוצה לצאת. אז יום אחד אני כתבתי פוסט בפייסבוק, שאני פותחת קבוצת וואטסאפ, ומי שמרגישה שהיא יכולה, כי לראות את מעיין דורש איזושהי יכולת. כן, זה לא כל אחד יכול להתמודד עם זה. נכון, היום כן, אבל פעם זה היה עוד יותר קשוח. כתבתי מי שמרגישה שהיא יכולה לבוא לעזור לי, כשאני צריכה שתצטרף לקבוצה, אין העדפות בקבוצה את מי אני לוקחת. מי שתענה ראשונה זה מי רק נשים, כאילו. כן, ברור. כן. כן. ויום אחד רציתי ללכת לים ב6:30 בשבת, הייתי חייבת, זה כנראה משהו שלא יכולתי להסביר. אני הייתי חייבת ללכת לים, ואני הייתי חייבת לדרוך בחול. גם אוויר, זה מאוד אינטנסיבי בטח להיות איתה כל הזמן. מאוד, מאוד. אבל בעיקר רציתי ים, אני זוכרת כמה רציתי חול. וכתבתי ב6 בבוקר הודעה, שמי אני צריכה ללכת לים, מי יכולה לבוא להחליף אותי? ב6:30 כבר הייתה מישהי ויצאתי לים. היו בקבוצה הזאת 120 בנות. מדהים. 120 בנות. לא היה מצב שהייתי צריכה עזרה ולא קיבלתי. את יודעת איזה עוגן זה שאת יודעת שיש לך עזרה כמה כוח זה נותן. הזמן, כל הזמן. גם צריך מלא אומץ, אבל לבקש עזרה, כאילו... כן. קודם כל, ברוך השם, אלוהים ברך אותי ביכולת לבקש. מדהים. ומעבר לזה, אני חושבת שהוא ידע לאיזה חיים אני הולכת. והוא צייד אותי בכל התכונות, ראית סרט החיים יפים עם רוברטו בניני? כן, בטח. אז אני הגרסה הנשית שלו, רק אני מקווה שפחות מכוערת. הגרסה היפה. אבל אני כמוהו, אני ילדותית בטירוף. אני כאילו ויטלית כזאת מלאת חיים. רואה כל דרך איזושהי פרספקטיבה שהיא רק שלי, שהיא לא קשורה לעולם. ואני חיה בבועה שלי. זה גם עוזר, אולי זה גם עזר לה קצת, מה שנקרא לייצב את המצב, כאילו מה ששידרת לה, ועטפת אותה. אני לא יודעת, אני מקווה, אבל לא יודעת. בעיקר עזר לך אולי להתמודד בתקופה הזאת, כי אפשר ליפול מאוד חזק למטה. קודם כל נפלתי מלא, שלא תיתי. ברור. כשאני אומרת גם לאנשים שבחרתי בחיים, קודם כל זה לא סלוגן. זה התמודדות יומיומית, זה לא... זה אירוע מתמשך. כן. וגם זה אחד. ודבר שני, זה לא בחירה בחיים מתוך אין עצב ואין ירידות ואין דיכאון ואין בלמות ואין לא רוצה לקום מהמיטה. יש את זה מלא. ואני גם מקפידה, אגב, פעם בחודש ללכת לסדנאות ריברסינג ולפקות הנשמה שלי. לתת לעצמך. כן. לשחרר. כן. כי אי אפשר להתקדם בלי לשחרר. אפילו הגעתי לרמה שהייתי באיזושהי סדנת נשימה שבוע שעבר, ובכיתי את הכאב שלי כל כך חזק, שהפסיקו אותי באמצע. ונורא כעסתי על המנחה. כי אמרתי, מה, בחיים הרגילים אני לא יכולה לבכות, כי אני שומרת על אחרים. אז גם פה אין לי מקום. בדיוק. והוא שאל אותי, תוך כדי שהוא צריך קוראים לאחות, לא יודע, בכיתי. ואז הוא אמר לי, מה קרה? צעקתי, אני מתגעגעת לבת שלי. ובכיתי את הנשמה, והוא כאילו לא יודע איך לאכול את זה. ויצאתי החוצה נורא נורא כועסת. אחר כך דיברנו, והוא אמר לי, תקשיבי,
אני הייתי גם חייב לשמור על אחרים, את כאילו בכית ברמה שזה הפך למופע יחיד, ואז אמרת לו, תראה, ברמה האישית שלי, זה לא, אני באתי להשתחרר ולא השתחררתי עד הסוף. כן. ברמה שלך אני מבינה אותך. אני באתי בשביל עצמי, אתה בא בשביל כולם. כן. ואחר כך היה שיח על זה עם הקבוצה, אז מישהו אחד אמר שם שדווקא זה שבכיתי בטירוף גרם לו להשתחרר עם עצמו בטירוף. זאת אומרת, השחרור שלי גרם לשחרור שלו. מדהים. כן, כל אחד מסתכל על זה בסוף אחרת. ומישהי אחרת אמרה שהיא שמה את עצמה בצד עכשיו, את הבעיות שלה, והיה לה המון חמלה אליי. שזה גם עוזר קצת רגע... עוזר, אבל אני באה בשביל עצמה. אז זה באמת, נכון. אתה לא יודע מה היה נכון פה מבחינת המדריך. וכן, כאב של אימא על אובדן של הבת שלה, זה צרחות כאילו ש... אבל אם אני לא אצרח את הצרחות... לוקחים לך איבר מהגוף. כן, אבל אם אני לא אצרח את הצרחות האלה, ואם אני לא אתן מקום לכל הרגשות שלי, אז הכל יהיה פייק אחד גדול. זאת אומרת... כן. צריך איכשהו למלא את המצברים שלנו. אי אפשר כל כן, הזמן להוציא אותם. אבל למלא את המצברים זה גם עם לרוקן. נכון, בדיוק. כן. בפעם ראשונה שעשיתי ריברסינג, אחרי התאונה, אז קלטתי כמה אנרגיה אני משקיעה בלחיות, והייתי בשוק. כאילו, כמה אני מדחיקה כדי להמשיך. אבל אז הבנתי שהחיים הם חזקים יותר מהכל. גם יש לכל דבר באמת זמן, לפעמים אתה כן צריך להדחיק, כי אתה לא יכול להתמודד כרגע. אי אפשר. עם המצב. אי אפשר. מנגנוני ההגנה זה אחד ההמצאות הכי גאוניות של אלוהים. אבל אני מודעת למנגנוני ההגנה שלי. אבל צריך לדעת גם, צריך לדעת מתי אתה נותן להם רגע סטופ. אני מכירה את זה כן. ממש, כאילו, אני הייתי שכולם... הכי בורחת ממש מהרגשות שלי, זה באמת מצד אחד שומר עליך. מצד שני, זה ממש יכול לתקוע אותך בחיים מלהרגיש באמת... מה לתקוע? שאתה לא משחרר? כן, שאתה לא משחרר, שאתה מדחיק, זה גם יחזור אליך. לגמרי. זה לא משהו שאפשר... נכון. כאילו, לתת לו... נורא חשוב להוציא. כן. נורא חשוב. ואם אני יכולה להעיד על עצמי, שכמה שאני בן אדם אותנטי ופתוח, וזה, כשאני צריכה להוציא בכי, אני לא מוציאה. ליד אנשים. אז זה דווקא נורא קל לי, אבל לדבר על דברים שעוברים עליי, אני לא מצליחה. אבל הבכי כאילו יוצא מעצמו, כאילו אין לי שליטה עליו. אז אני כאילו הגוף אומר לי, שמי, את לא יכולה, את לא יכולה, כאילו, תני לי רגע להוציא, את מבינה? אז אני מאוד מפחדת על אנשים כשאני בוכה לידם. ואני אומרת מה הם יעשו עם זה, ואני מתאפק, גם אני כאילו מרגישה שאני בחולשה, משהו בי לא יוצא, בשליטה שלי לא נותן לי לפקות. נדירים האנשים, אני יכולה לפקות, אבל לא לפקות. מבינה מה אני אומרת? כן. ורק כשאני הולכת לנשום, אני יכולה לפקות. ואני נורא שמחה שמצאתי את המקום הזה שלי, שיודע לשחרר כשצריך. חשוב. יש באמת דברים שהרשת לעצמך, שאת מרשה לעצמך היום לעשות, שלא הרשת לעצמך קודם? זאת אומרת, הכוונה היא דברים שאת מרשה לעצמך היום, ודברים שממש אחרי התאונה לא הרשת לעצמך. אני יותר מעיזה בדברים מסוימים. אם זה היה אומר, נגיד, לפנות לכל מיני אנשים בעלי סמכויות, שפעם הייתי לא יודעת איך לעשות את זה, היום, כל מה שקשור לבת שלי, אני לא רואה ממטר. לשתי הבנות שלי, אגב. אני לא מפחדת מהרבה דברים היום. כאילו, את הדבר הכי גדול עברתי, אז לא מפחדת מכלום. מה זה מכלום? מפחדת על הבריאות של הבנות שלי ועל הבריאות שלי. שאר הדברים הסתדרו מעליהם. אני לא מפחדת. יותר בא לי לחיות, הצורך לחיות חזק כזה. כאילו, נהיה צורך יותר חזק לחיות. אפילו פיצוי כזה, אני לא יודעת, כאילו בא לי לפצות על התקופה שלא חייתי. נורא לומדת לחיות לפי בא לי, לא בא לי. כאילו מקשיבה באמת לרצונות שלך. בא לי עושה, לא בא לי, לא עושה. פעם רציתי להיות נורא זמרת שמופיעה. אחר כך רציתי להיות מרצה, והיום אני מבינה שהכוח שלי הוא בשילוב שלהם. יש לי חברה מאוד מאוד טובה, שהיא זמרת על חלל, משהו. והיא נורא רוצה להוציא מופע. ואני אומרת לה, אני לא אגיד את השם שלה, אני אומרת לה, נגיד לצורך העניין, רוני, תקבי תאריך. אני אומרת לה, ברגע שתקבי תאריך, דברים כבר התחילו להסתדר, כי את מחויבת למשהו. וואי, זה כל כך נכון. התקשרת השבוע אחד, קבעת תאריך,
לא, שבוע הבא אני קובעת. נו, קבעת תאריך? אין, השבוע אמרתי, טוב, לא יצא ממנה כלום. אתמול, שוב עלתה לי. התקשרתי לה, אמרתי, תגידי, מה קורה? אני פה, אני שם. היא עוד לא ברצון האמיתי. היא ברצון, היא בפחד. כן, היא בפחד עוד, ואז אמרתי לה, התקשרתי לה הבוקר, פתאום היה לי זה ככה, משהו ברור כזה לגביה, ואמרתי לה, רוני, תקשיבי, את לא תצליחי לבד. את צריכה עזרה. כל אחד צריך לדעת, אפרופו לבקש עזרה, כל אחד צריך לדעת איפה נקודות התורפה שלו. איפה הוא לא טוב בהם. אמרתי לה, תמשיכי להסתובב בלופ הזה שנים. אני גם עשיתי את זה, אגב. אני החלטתי שאני עושה הרצאה בזום, ואת יודעת, זה משהו שהתגלגל אצלי המון זמן. רציתי לעשות הרצאה על אהבה עצמית ועל הפרעות אכילה וכו'. וואלה. שזה כבר נושא בפני עצמו. ובאמת, ברגע שקבעתי תאריך, הכל התכנס, והתחלתי לרוץ, וכתבתי, ומשהו נפתח. כי יש לך יעד. יש לך יעד. אבל הגעת ענת את עצמך ללקבוע תאריך. היא אפילו לא מניעה את עצמה. ברגע שאתה קובע תאריך, גם אותו דבר עם הפודקאסט, זה משהו זה איזשהו חלום שיש לי המון זמן, והבנתי שאף פעם לא יהיה את הזמן הנכון לעשות את זה, וברגע שאתה קובע באמת, מדהים. אז דברים קורים. מדהים. כמו שאמרת על הכושר שאת נוסעת 40 דקות, ולא משנה מה, את תעשי את זה, כאילו, אפילו שזה לא כזה נוח. זה בכלל לא נוח. ברגע שאתה רוצה משהו באמת, אתה תעשה הכל בשביל אפרופו לא נוח, אתה יוצא מאזור הנוחות שלך. כן. אבל אפרופו גם לבקש עזרה, את יודעת, יש לי את היתרונות המאוד גדולים שלי, אבל יש לי גם המון חסרונות. והחסרונות גורמים לי לא להוציא את היתרונות. אבל אם אני יודעת שיש לי חסרון במשהו, אז אני אלך לבן אדם שיש לו יתרון בזה. והוא יעזור לי. כן. ואמרתי לך, התקשרתי לה בבוקר, אמרתי, תקשיבי, אני רוצה שתקחי קואוצ'ינג. ואמרתי לה, את יודעת, אני הייתי בתור חברה, קונה לך אפילו את המפגש הראשון, אבל אני לא רוצה לקנות לך. לא כי אני לא רוצה לקנות לך. כדי שאת תני את עצמך. את תשלמי על המפגש. וברגע שאת תתחייבי בפני עצמך, זה יקרה. ואז התחלתי לשיר לה את השיר, כמו עמוד ענן, כך תלך לפני העדר, כל החישובים ייגמרו מעליהם. עדיף שאני לא אשיר, אני נותנת לך. ואז הבנתי שהשילוב שלי הוא שניהם, זה הכוח שלי בלדבר, והכוח שלי והשירה. ויש משהו בשירים שאלוהים מוריד יש איזה כוח מטורף בשירים. וגם יש כוח, ויש גם כוח בקול, וזה מניע. ואז יש את המשפט הזה בשיר. בלי להתכוון, תן לעצמך לנוע, נכון? אז זה כאילו, את יודעת, זה כזה, השילוב הזה שאני מרגישה שזה, אני לא חושבת שאני עומדת בפני עצמי כזמרת, ואני גם לא עומדת בפני עצמי כמרצה. השילוב הזה זה הכוח שלך. כן, כן. אני רוצה ככה לעבור טיפה, להבין על הבת שלך. בטח. הבת השנייה. איך קוראים לה? ליה. אז איך היא, בת כמה היא הייתה? ליה ביום ראשון הייתה בת 11. מזל טוב. כפרה עליה. אחרי השלב שהבנתי שזה המצב, אני כל כך מודע עליה, אז נפתח משהו מאוד חזק בינינו, יש לנו בונדינג מטורף היום, מטורף. ברמה שאני חושבת מה שהוא אומר, תמיד לי, די, הרגע חשבתי, זה נהיה כאילו, נהיינו צמודות ברמות מטורפות, מה למזלי, לקחתי עזרה. כן. והעזרה... כי זה באמת התמודדות שגם, כאילו לא חושבים עליה, אבל... לא, אבל אני יכולה להגיד... יש פה עוד דבר ענק שצריך להתמודד איתו. ענק שגם צריך לחיות, שזה לא הגזר דין שלה, זה הגזר דין של מעיין, וגם לא שלי אגב. נכון. לקח לי זמן להבין מאיפה תוקפים את ההוגה הזאת. כשעומר שם טוב חזר לארץ, אז אחותו רצה אליו. והייתי בשוק. כאילו אמרתי, מה, יש לו אחות? כי לא ראו אותה בכלל. לא, לא. עכשיו, ליה ומעיין זה היו שתי, יש להם הפרש של 1 ו3. אין ליה ואין מעיין. אימא'לה, זה כל היום ביחד, משגעות אותך ביחד, וצוחקות ביחד, וכיף ביחד, ואני יכולה להגיד לך שאני רואה הרבה תמונות של ליה מאז, ואני רואה אותה היום, וכשהיא מחייכת היום והיא שמחה, עדיין אין לה את האור הזה שהיה לה פעם. היא גם איבדה את אחותה באיזשהו מקום. לא היא גם, היא איבדה את אחותה. כן.
כאילו, תמיד אומרים, היא גם. היא איבדה, היא חלק מהמשוואה הזאת. כן. היא אפילו משוואה את זה, כשאני אלך מפה, אז... יהיה להן אחת השנייה, כן. למעיין יהיה את ליה, אני לא יודעת, כן. זה מעמסה מאוד כבדה על כתפיים מאוד קטנות, והייתי בהתחלה משתדלת לא לפקוט לידה, אבל כבר לא הייתי יכולה. אני יכולה להגיד לך שהיום, באופן הזוי, ילדה בת 11, היא השותפה שלי לבכי. כי רק אנחנו מבינות אחת השנייה הכי... ליה, כאילו. כן. כן, ואני מאוד דואגת לטפח אותה ולהיות איתה, יש משהו בחינוך שלה שהוא בין טיפוח ופיצוי. יש גם פיצוי. מרגישה שאת צריכה קצת לפצות אותה. מה למדת ממנה באמת בתקופה הזאת? קודם כל, מה זה אהבה טהורה של החיות? לי אין אחים. אהבה, פשוט אהבה. נטו אהבה. זה כאילו, אימא'לה, זה אהבה ברמה הכי גבוהה שראיתי בחיים שלי. אני מעריצה אותה. אני מסתכלת עליה ואני... צריך הרבה כוחות נפש בגיל כזה. היא הולכת ברחוב, היא גאה, היא צועקת, מעיין פה, בואו תראו. היא גאה באחותה, היא פתחה... אני גם למדתי שאנחנו נורא דומות. שהתמודדות שלנו היא על אותו קו. זאת אומרת, היא פתחה ערוץ בוואטסאפ, שהיא קוראת לו התאונה של מעיין הודיה. והיא אוספת עוקבים, שזה בדיוק מה שאני עשיתי. והיא עשתה הרצאה בבית הספר. וואו, בגילה. כן. מטורף. כן, והיא שרה, והיא רוקדת, ילדה מהממת. היא אור מטורף וגדול, ויש בה רמת אהבה שאני לא ראיתי כזאת. ומה את לומדת ממעיין? חיים. ממעיין, מה אני לומדת? שעם החושך הכי גדול מגיעים גם אורות גדולים. מעיין מאוד מבורכת, זה נשמע לך הזוי. אבל היא קיבלה, לא מבינה למה, אני באמת לא מבינה למה זה המסע, באמת שאני לא מבינה. אבל יש לה את המטפלות הכי טובות שיכולות להיות. את יודעת, יש הרבה סיפורים עם מטפלות. המטפלות שלה אוהבות אותה כאילו היא הבת שלהם. קרה איזה משהו למעיין בסוף שבוע שהם היו בחופש, ושתיהן לא ישנו כל הסוף שבוע, באו בדיכאון. הן אוהבות אותה ברמה את יודעת כמה שקט זה נותן לי? מצאתי לה טיפולים מדהימים. על הכוח של המוזיקה. את יודעת, הילדה הזאת מגיבה למוזיקה, את מבינה שאלוהים הוריד מוזיקה לעולם. יש סיבה למה הוא הוריד מוזיקה לעולם. ואת יודעת, יש תמיד את ההורים האלה שאומרים לילדים, אל תהיה מוזיקאי, כי אין בזה כסף. אבל יש בזה משהו שכמעט אין בשום דבר אחר. שמחיה אותך, כן. מחיה, משמח, מחבר לרגשות. יש גם רגעים, באמת, אני זוכרת רגעים בחיים, שכאילו, אני ממש זוכרת את השיר שליווה אותי, כאילו, וזה הופך את זה לעוצמתי הרבה יותר. אני נגיד, כשאני קצת בדכדוך, אז אין מוזיקה בבית, ובעלי ישר קולט, כאילו, אומר לי, מה, תשבת עם עצמך, כאילו, ואין מוזיקה, וברגע שהוא שנייה פותח את הרדיו, את היוטיוב או משהו, זה מעלה תדר. זה פשוט משנה את כל התדר בבית. גם הבת שלי, כאילו, בת 8 חודשים, כאילו, היא יכולה ממש להיות כזאת, נידית כזאת וזה, ובשנייה שאני שמה לה איזה שיר שהיא אוהבת, היא פשוט, כל האנרגיה שלה משתנה, וזה ברור. מטורף. אתמול הלכתי עם הבת שלי להוציא שוב אני חוזרת למשרד הפנים, ויש שם תורים מטורפים, וכבר זו פעם שלישית שאנחנו חוזרים, וזה... ואמרתי, בירוקרטיה מתישה. גם בירוקרטיה, פעם אחת מעיין לא הרגישה טוב, היינו צריכים לעצור, כבר חיכינו 3 שעות, והיא לא הרגישה טוב, הייתי חייבת לחזור הביתה. אבל אין, לא מקדמים תורים, פטור מתור וכאלה. לנו לא מגיע, למעיין מגיע. בקיצור, היה מטורף, ואמרתי... זה די מטורף שלא עושים את זה, כאילו... לא, למעיין מגיע פטור מתור. כן, אבל אם אתה נמצא עם, כאילו... היא לא הייתה איתנו. היא לא הרגישה טוב. והיינו צריכות לחזור הביתה, ובאנו כבר בפעם השלישית למשרד הפנים. ואז אני אומרת לליה, מתחילה לשיר לה, מחשבות טובות, איי, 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 איי. תקשיבי, רק התחלתי לשיר את השיר הזה, האופטימי. בואו, אתם הבאים בתור. וכאילו זה גם, אתה יודע, זה גם זמן לך מציאות. ואומרת לה, ליה, בואי... מדהים. כן, יש... להבדיל שהייתי מלצרית, ורצינו לסלק אנשים שהיו תקועים לנו כבר שעות, מכירה את הזוג הזה שתמיד נמצא ב... אף פעם לא הייתי מלצרית, אני תמיד פותרתי. אז שמנו להם את השיר היקה, לא עברו 2 דקות וביקשו חשבון. באמת? למה? ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות.
לפעמים אין לי כוח בעולם חליות, זה לא שיר שמאוד מזמין להישאר. לקח לי דקה להבין מה השיר, כן, גדול. כן. גדול. הייתי שרה, אבל חבל, לא כדאי. כן, מוזיקה זה כוח מטורף. לפחות הבת שלי אוהבת שאני שרה לה. אני רוצה לספר לך משהו, במקצוע שלי אני מורה למוזיקה, וגם מורה למוזיקה לפעוטות. ואני אספר לך שפעוטות צריכים מאוד שאמא שלהם תשאיר להם, גם אם היא מזייפת וגם אם היא לא ברורה. הקול שלה מרגיע. התדר של האמא. כן. כן, זה לא משנה, תמיד אמהות אומרות לי, בואי תשאירי לה, את צריכה לשיר. זה הבונדינג ביניכם. הילד לא צריך זמרת, הילד צריך את אמא. כן. אפרופו, הילד צריך את אמא, אני זוכרת שחזרתי לליה, וכשחזרתי טיפול נמרץ, מעל שמעת הקול שלי, והמדדים שלה התחילו לעלות. וואו. כן, מבינה איזה כוח יש לאמא, זה משהו... ממש. לאמא ולילדים, גם אני זוכרת במלחמה שהיה מישהו שהיה גם באיזושהי תרדמת, ואני חושבת, לא, תינוק שהיה בתרדמת, אני חושבת, והוא שמע את הקול של אבא שלו, וזה העיר אותו, כאילו. וואלה. כן. כן? מה היית אומרת ככה באמת להורים שעוברים איזשהו משבר מאוד גדול עם הילדים שלהם? קודם כל יש לי כזה זוג חברים עכשיו שהבן שלהם טבע. וואו. אז מה אני אומרת להם? קודם כל אני מקשיבה להם. דבר שאני באה לחבק. ואני הולכת לפי הריקוד שלהם. כל אחד צריך משהו אחר. כן, לגמרי. אני בהתחלה הציעו לי המון, בואי תכירי אמהות שקרה לילד שלהם, לא רציתי לפגוש אף אחד. כי א', מה לי ולסיפור הזה, וב', מה אין תוך חודשיים יוצאת מבית לוינשטיין, למה אני צריכה לפגוש הורים? יש משהו בהכחשה ובשלב הזה, לי הוא היה חובה להיות. צריך לעבור אותו. כן. אני גם לא ידעתי אם הם ירצו לפגוש אותי, זאת אומרת, אני התכתבתי מאוד מאוד בעדינות איתם. ואני גם שומעת עליהם איפה הם נמצאים עכשיו, ואני לא אומרת מילה. א', אין לי זכות, וב', אני מבינה את התהליכיות של הדבר הזה, ואני שם איתם לפי הריקוד שהם זקוקים לו. מה שהם זקוקים, ואני יכולה לתת, אני שם. כן, אין איזה משהו אחד שזה תהליך שצריך לעבור אותו. לא, אבל הם התלבטו, נגיד, לאן ללכת עם הילד שלהם, אז כן, שיתפתי מהתובנה שלי, נגיד, אני זוכרת שביום כיפור, אני נורא רציתי שמעיין תהיה בבית לוינשטיין. וביום כיפור, תמשיך. והיה שממש מלחמה על זה שהיא תישאר. כי הם רצו שהיא כבר תחזור הביתה, כאילו? לא, כי אין מיטות. ואני זוכרת שממש התפללתי לאלוהים שהיא תהיה עוד בבית לוינשטיין. ואז ששתפתי מישהי לידי ואמרה לי, אל תתפללי שתהיה בבית לוינשטיין, תתפללי שהדבר המדויק ביותר עבורה יקרה. והתקבלה לי איזי שפירה, שזה פי 10 יותר מתאים, בית לוינשטיין מקום מדהים. פשוט למעיין מתאים את קצב של איזי שפירה. והתקבלה לי איזי שפירה. ואמרתי, וואלה, כי אתה לא צריך להתפלל על דבר מסוים, אתה צריך להתפלל שהדבר המדויק ביותר יקרה, וגם אם אתה, לרוב, אני ביום כיפור, שהתפללתי למדויק, לא ידעתי בכלל על הקיום של איזי שפירה. ואם הייתי מתפללת על לוינשטיין, לוינשטיין לא מתאים לה. גם יש... כמו שאני, כאילו הייתי רווקה, אז התפללתי לזוגיות, ואז הגיעו לי כל מיני, את יודעת, קשרים ממש לא מתאימים, ואז הבנתי שאני צריכה לדייק את זה לזוגיות המתאימה. אבל איך היית מגיעה למדויק שלך, אם לא היית עוברת את הלא מתאימים? נכון. כן, אתה צריך לעבור דברים בדרך בשביל להבין. והם גם עברו דרכך דרך. זאת אומרת, זה משהו שהוא, אנחנו מעבירים, גם צריך, כשאתה מגיע למדויק, אתה באמת צריך להיות מוכן אליו. כמו שאתם הגעתם למרכז הזה. כן. אז הייתם כנראה צריכות לעבור איזשהו דרך בשביל להגיע לשם. נכון. אז... גם לא היה בית מונגש, זה היה קצת יותר מורכב מזה, אבל... כן, נכון. צריך לדעת גם, זה עניין של טיימינג, זה לא רק... לגמרי. והדבר השני... למצוא את הדבר הנכון לך. וגם אמרתי לאותם הורים שזה לא באמת משנה איפה הילד יהיה. כי ההחלמה שלו, מטפלים מעולים יש בכל מקום. ההחלמה של הילד תלויה א' בבשלות שלו, וברצון הנשמתי שלו, ובקצב שלו. וגם בהורים, במה שהם מביאים איתם. באיזשהו מקום. כן, נכון. וגם בקדוש ברוך הוא בסוף. נכון. בסופו של דבר. אז אמרתם שזה לא משנה אם הוא יתקבל לפה או לפה או לפה. העיקר שיתחיל דרך, והכל גם ככה מתכנס למה שמתאים לו, ומה שנכון לו. ותסמכו על זה שיש גם בחרה יש השגחה. אנשים לא רואים את זה, אבל לפעמים זה מסע נשמתי שאתה צריך לעבור,
אבל אתה מקבל הרבה עזרה והרבה כוחות תוך כדי אני חס וחלילה לא רוצה יש אנשים שלא מרגישים ככה כמוני. ואולי אני באמת הייתי מבורכת בהמון אורות לטיפול במעיין. אני לא יודעת מה קורה במקרים אחרים. אבל אולי גם הייתי מבורכת באורות, כי יש לי את היכולת לראות שהיו הרבה אורות. לא כולם יכולים לראות את זה. יש כאלה שמסתדברים גם מהאור הזה. אז אני לא יודעת. אני לא יכולה לדבר על שם אחרים, אני יכולה לדבר בשמי. כן. שבלי האורות, אני באמת מרגישה שמגיע לעולם חושך ואור ביחד. תמיד. כמו שלאונרד כהן, זה גם מה שלקחתי אליי לספר, שקוראים לו סדקים שלו, שבכל דבר יש סדק. לאונרד כהן כתב בשיר שלו, זה גיליתי אחרי שהחלטתי לקרוא לספר של סדקים שלו, שבכל דבר יש סדק, ככה הוא נכנס. באמת, אין מה לעשות. זה נכון. בלי שיהיה את החושך, אנחנו לא... זה כאילו נשמע סיסמתי, כן, אבל זה כמו יין ויאנג, כמו שחור ולבן, כמו... איך אתה יודע שיש יום? כי יש לילה לפני. ומתי הכי חשוך? בעלות השחר. בדיוק, כן. אז זה כאילו סיסמאות, ואני יכולה לספר את זה על החיים שלי. בדיוק. ואני לא חושבת שאחרי חושך מגיע אור, אני חושבת שמגיעים ביחד. פשוט הראייה בחושך היא יותר קשה. נכון, אבל היא גורמת לך להתאמץ, לחדד את כל שאר החושים, ולפתח יכולות בול. כשהכל רגיל ופלט ואור, אתה לא רואה את זה. קשה באימונים, קל בקרב. כן, לגמרי. טוב, אז אסתר, ממש תודה ששיתפת אותנו. תודה נתת לנו המון המון השראה וכוח. אני מקווה שגם מי שעובר ככה דברים קשים יוכל לקחת את זה. אני גם אשמח, קודם כל אני אשמח לעזור. בהתחלה, היו פונים אליי ולא רציתי לדבר על זה. היום, נגיד, התקשרה לאיזושהי סבתא והתחילה להתלונן על האמא של הילד שלה, שזה קרה. אמרתי, תעזבי אותה. אתה רוצה להישאר גם בלי נכד וגם בלי קלה? את בדרך לשם. תני לה לנהל את הדבר הזה. אם את רוצה לפקוד, תתקשרי, לכי למטפל, תתקשרי, עזבי אותה. כן. תני לה, האמא יודעת הכי נכון תתקשרה. וככה דיברנו את זה חצי שעה. ואני מרגישה היום, אני חושבת שכל דבר שאתה עובר ונגמר ולמדת ממנו, אתה יכול לתת לעולם ממנו. מבינה מה אני מתכוונת? כן. זאת אומרת, אני כבר הייתי בטיפול נמרץ, סיימתי את לוינשטיין, לקחתי את התובנות שלי, הפרק הזה סגור. עברת את הדרך הזאת. כן. היום, ואני כבר רגשית לא שם, אני רגשית במקום אחר היום. זהו, זה לא פוגע בך, זה מה שחשוב באמת. אם זה היה פוגע בי, לא הייתי עוזרת. כן. ברגע שאני מרגישה שמשהו יכול לקחת אותי למקום שאני לא רוצה, אני לא אהיה שם. אני שומרת על עצמי. אבל אני מרגישה שאני יכולה היום. כמו שאני יכולה לעזור להורים האלה, וכמו שאני יכולה לעזור לאמא הזאת. מה זה לעזור? אני לא איזה... כאילו מבקשים משהו, אני יכולה לעזור, כן. אין חכם כבעל ניסיון. ממש. טוב, אז תודה רבה לך, תודה אסתר, לך. שהגעת אלינו. היה כיף. תמשיכי בעשייה הזאת, זה חשוב ואמיץ, ואיזה יופי קודם כל שהענת את עצמך לעשות את הפודקאסט, ולא חשבת מי יראה, מי לא יראה, כמה יראו, אלא פשוט אני מתחילה לעשות. כן. ודברים יגיעו מעצמם. לגמרי.